מיכל, אז הגיע הזמן לחלק האהוב עליי בשנה, כי זה כבר הפך להיות מנהג אצלנו. ספיישל חזרה לבית ספר, וואו! הללויה, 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 הללויה. אז אמנם אני כבר סיימתי בית ספר וסיימתי אוניברסיטה, אבל אני עדיין כל כך אוהבת לעשות לכם סרטוני חזרה לבית ספר, אז תתכוננו להפצצות של זה. אני יודעת שעדיין החופש הגדול ואתם בטח לא רוצים לחשוב על בית ספר עכשיו, אבל אני בכל זאת הולכת לעשות את זה, כן. ואם אתם תהנו מהסרטון, אני אשמח ש... תרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון. ובואו ננסה להגיע ל... 9,000 לייקים. יאללה, ותגיבו לנו בתגובות למטה. לאיזה כיתה אתם עולים? אז הסרטון של היום הולך להיות שקרים של תלמידים, אז בואו נתחיל. מיכל? מה האיחור הזה? המורה, באמת שלא איחרתי, זה האוטובוס איחר, לא אני. למה בלי חולצה אחידה? האמת שכל החולצות האחידות שלי בכביסה, זה לא ששכחתי או משהו. חוץ מזה שזה המרץ שלי, המורה, כאילו זאת החולצה שלי, אם את רוצה לרכוש אותה, אז הקישור בתיבת מידע למטה מתחת לסרטון. בסדר, בסדר, שבי, אני לא אסמל לך איחור הפעם. תודה, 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 תודה. מי לא הכין שיעורי בית שירים את היד? נירית, האמת שאני הכנתי את השיעורים, אני עבדתי עליהם כל היום וכל הלילה וממש השקעתי וקראתי את הישבן שלי בשבילהם ואז פשוט שכחתי את השיעורי בית בבית, כן! אוף, זה כזה מבאס, כי אני באמת הכנתי אותם. זה בסדר, אני אוותר לך הפעם. העיקר שהשקעת והכנת את השיעורים. כן, יואו, תודה רבה, אוף. סליחה, מיכל, את מעתיקה מזוהר? מה? אני לא העתקתי ממנו, אני פשוט חשבתי שראיתי לך רק על המבחן שלו, אז הסתכלתי כזה ככה, אבל אני ממש לא העתקתי. תגידי לי, את חושבת שאני נולדתי אתמול? נירית, רק רציתי להגיד שאת המורה הכי טובה שיש לי ואני ממש מחכה כבר למבחן. כפר עלייך, שקני דלחית שלי. כן, תקשיבי, אני והוא אתמול הלכנו לשם ואז פתאום בשנייה שנכנסנו ראינו... מיכל, לא לדבר בשיעור! אני לא דיברתי, המורה, אני כל הזמן מקשיבה לך. המורה, אני לא מרגישה טוב, כל הזמן בא לי להקים. אוי, דופשנית קטנה, את משוחררת הביתה. יש, פריירית. אוקיי, זה הזמן להגיש את העבודות. אוי, לא, הייתה עבודה להגשה? נירית, האמת שאני הכנתי את העבודה, אבל הדיו במדפסת בדיוק נגמר כשבאתי להדפיס. אז תבקשי מאחד החברים שידפיס לך. ניסיתי, אבל אף אחד לא יכל. שקד, את יכולה להדפיס לה? כן. יופי. מחר ב-8 בבוקר העבודה על השולחן שלי. מיכל, למה לא הגעת אתמול? וואו, הייתי חולה ממש. כאילו, היה לי איזה 40 חום מעלות. היא סיוון אמרה שהיית בים. ממש לא הייתי בים, הייתי דבוקה למיטה שלי עם מטלית לחה על המצח. מיכל, יש לך כבר 3 חיסורים. מה? אבל אני הגעתי לכל השיעורים. זה ממש לא הגיוני, המורה, אני חושבת שאת צריכה לבדוק את זה שוב. טוב, בדקתי את העבודות שלכם. חוץ מהעבודה של מיכל, שלא הגישה אותה. מה? ברור שהגשתי לך את העבודה, שמתי לך אותה בתא בחדר מורים. אוי, אז כנראה שאיבדתי אותה בטעות. זה בסדר, לא נורא, אני אדפיס לך אותה מחדש. נתן לך שם פתק? מה? לא, היא ביקשה ממני דף, אז הבאתי לה. מיכל, את לועסת מסטיק? לא, לא, אני סתם לועסת...
הורסת את הלשון שלי. מיכל, את יכולה להביא לי מסטיק? האמת שבדיוק נגמר לי. כן, זה היה האחרון. טוב חברים, מקוות שנהניתם מהסרטון. תודה רבה לאימא שלי שהשתתפה בסרטון ושיחקה את המורה, מי שלא יודע, במציאות היא מרצה, ככה שזה מאוד מתאים לסרטון שלנו. איך היה לשחק את המורה, אימא? היה כיף, אם כי עם הסטודנטים יש לי יותר שיתוף פעולה ואני פחות גוערת בהם. אז אנחנו מקוות שיהיה לכם יום נפלא, ביי יוש! ביי! מיכל, הכנת השיעורים שלך? אימא, אני סיימתי אוניברסיטה. אוי, נכנסתי לסרט, הייתי בסרט. ביי יוש!